שיק! שמשון, זה היום הכי שמח בחיים שלי! כפיים, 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 כפיים מטורפים, כפיים, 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 כפיים על הפנים. אני לא מאמין שמרחתי את כל האצבעות שלי על הדבר הזה. חכי לי רגע, שנה, לוקח לי לראות זרם. אני רואה פה פיל ענק. או, תראי, תינוק. ענק. כן, נכון, זה נראה כמו 15,000 תינוקות. יותר מדי, אולי. אני לא יודע. נו, בסדר. איפה מפתח אלן? סבבה. אבל למה את בוכה? אני לא מבין, למה את בוכה? מה זה הסיטואציה הזאת? ראית פעם את הסרט? אוי, זה הספר הזה שהיה לי שהייתי קטנה. תודה. הסרט. צ'יק. צ'יק. טינג. נשבעת. טינג. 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 לא, זה ככה, זה נוסעים, ואז פתאום לא נוסעים יותר. טוטוק. הנה. שמרית, אני יודע עדיין לרקוד. למה אני עצוב כל כך? נו, עכשיו את עצלנית, לא, קרסה לי, בגלל זה הייתי עצוב, כל הזמן הזה הייתי עצוב בגלל שהיא קורסת. משהו רפואי כזה שמעתי. חכה רגע, אני בא, הנה אני בא, הפכתי להיות נייר. אתה יודע שאני ממש השקעתי בלקרוא את הספר הזה עד שבאת והפרעת לי, כן? ניסיתי להצחיק אותה. אבל לא, קח שלך עכשיו. בסדר? בסדר. לא. למה זה הסרט הכי עצוב ביקום? החיים שלי זה הסרט הכי עצוב ביקום. ראיתם אפ? אחלה סרט.